אוקיי. רגע, TA זה מה? גובה ו-TA מה השני? weight. המשקל. אני עושה גם את ה-strength item. כן? strength. תראו, אם אני בוחר strength, STR, אז תראו, בבקשה שכולם יסתכלו על המסך שלי. אם אני חוזר על זה כמה פעמים, אני מקווה שתשימו לב. אם יש לי רשימה כזאת, היא לא שלימה, וכותב לכם מתחת למסך פה, imported items, press cutrel space again for all items. אז אני עושה עוד פעם cutrel space. כן? ואז הוא מרחיב לי את כל, הוא נותן את כל האופציות, ואז אני הולך ובוחר strength item. ואני בוחר, ואני כותב SI, res, ו-SI, שימו לב, כאשר הוא בוחר לכם את זה בשיטה הזאת, עם מלבן סגול כזה, אתם יכולים לעבור בטאב מתכונה לתכונה, גם מקל לנו לעשות את זה. אבל בכל זאת, בואו נזכר, מה צריך לתת, לו? הנה, אני עושה, אחרי הסוגר, הבוטח של טקסט פילד, עושה קאטרל ספייס, הוא מציג לי את השיטה בונה, והנה, אני רואה את כל הפרמטרים ואת ההסבר. בהתחלה צריך לבל, אחר כך טקסט, אחר כך את ה-size, max size, ואת ה-concentrants, יפה? פה אני אומר לו, height, נותן לו מחרוזת, height, ואני נותן לו, אומר לו את זה, אני צריך את זה ביחידת המטר, בטקסט אני אתן לו 0, אפשר רק, אבל אני צריך 0 ככה שיהיה לי, בגלל שאני צריך פה מספר שידע, אז אני, הוא מראה לי 0 שם. זה לא, סטרנג 0, תראו איך שאני כתבתי את זה. סטרנג שיש בו רק 0. Max size, הגובה, זה לכל היותר, זה כמה ספרות? 4? זה מטר, נקודה, ועוד שתי ספרות לכל היותר, נכון? אז אני אתן לו max size זה 4. אני לא, הוא סופר גם את הנקודה. אם אני לא טועה, סופר גם את הנקודה. וקונצנטרנטס, אני צריך לבחור טקסט פילד, המחלקה, נקודה, ויש לי את כל הקבועים. ואני בוחר את הדצימל. דצימל, כדי שייתן לי לכתוב מספרים בפולט, עשרוני. אחר כך אני יוצר את ה... באותה שיטה, כמעט אותו דבר, אבל אני חוזר על אותו דבר עוד פעם. לא, בווד אני חוזר על אותו דבר, רק משנה את המילוי, את התיאור, לא יותר. משקל זה בקילוגרם? כן. כן, אותו דבר. 4 נראה לי. כן. בדקתי ארבע, אצלי מופיע עוד בכלל. אני עושה פריש, חי, אפס, ארבע, ומה אני עושה עכשיו? את רושמת את הקבוע הזה, שזה סוג הנתונים, סוג מה שיכול להקליד בתוך השדה. אני אומר רק מספרים דצימליים. פה כן,
אני כותב טקסט פילד, משלים את זה אוטומטית, נקודה, הוא נותן את כל האופציות. כן, מה אני יכול לכתוב שם? פה זה אומר לדצמה זה מספרים. זה סתם, זה מה שיציג לי, זה הטקסט ההתחלתי בתוך הטקסט פילד. כן? סתם, אני רוצה לראות שזה הכיף, שזה מספרים פה. כאילו שאמרנו נאכל אותו כשמזמנים אותו, פה זה מחלקה, אז חייבים אותו לדחול לכולם. זה לא קשור. לא קשור. פה בגלל שאני, כשאני רוצה, צריך את המחלקה בימי, באמת אני צריך שכולם יהיו... באותו רגע, כי זה באותו מקום. נכון, למה אני צריך לשגע את עצמי בגטר? תציע את כולם, אני אתוק איך אנחנו נשתהם. יש עוד בסוף. טוב, בימי רזד, קראתי. אחר כך, אפשר להמשיך? SI, RES STRENG ITEM, שווה NEW אחרי NEW, SPACE אחר כך, CATERAL SPACE STRENG ITEM הוא בוחר פה, אומר לו RESULT ואת הטקסט השני אני משאיר RAC בינתיים לא, סתם, כלום. זה string item. ובסטרינג, ב-SI result, הוא מקבל לשני מחרוזות. Label וטקסט. כן. תשאיר את הטקסט רק? כן, טקסט רק. אותו דבר לגבי... בקומביוט, אותו דבר. בקומביוט שווה new. string item בלבל אני משאיר אותו ריק בטקסט אני אומר לו compute מי שסיים יכול לעשות append ובשני אתה משאיר מה? נל? קומפיוט, כי בהתחלה לא שמתי כלום עדיין אז אין רק את המילה ריזלט ופה אין לי כלום סתם ריק כשאני בוטח את התוכנה אין לי פה משהו בתוצאה, נכון? ככה זה יראה לכן אמרתי לו כלום טקסט זה ריק ופה בקומפיוט אומר לו תראה, אני לא רוצה לבל אני רוצה לבל משהו לפני הכפתור, הכפתור עליו ואני רוצה את התיאור, וזהו. ואחר כך נעשה append. בגלל שאני נמצא בתוך הפורם, אני סוג של פורם, אז יכול לעשות append לעצמי. לעצמי? כן, כי אני פורם. אני פה פורם, יורש מפורם, לכן יש לי את הפעולה append. לא, את כל מה שיצא, את כל האייטמס. אה, זה נבחר לכל אחד לעשות אפנד. כן. כן.